שלום, כאן אני ולב, ולשחק עם הסכין של קולט שיצא לנו באגדים מקודם. תראו, הנה זה הסכין. בינתיים אנחנו משחקים. תרשמו לנו בתגובות עם איזה דמות לשחק פעם קודמת. נעלה אותה לרנק 25, אבל עם קולט לא בטוח שנעלה לרנק 25 עכשיו. לא תדאגו, אנחנו נעלה איתו לגביעים. פעם הבאה אנחנו נעלה את ליאון לרנק גבוה, או ליאון או ספייק, תחליטו מי. אנחנו בינתיים משחקים עם